לאה וייל, סטודנטית לתקשורת בת 23, מצאה פתרון תעסוקתי בפיתוח כישרון האפייה שלה לידי עסק של ממש. הודיה החליטה לפתוח קונדיטוריה במטבח ביתה שבשדרות, על מנת להתגבר על הקושי הכלכלי הכרוך בפתיחת עסק, מה שאומנם סייע לה לחסוך בהוצאות השכירות, אך גרר עמו מכשול בקבלת ההכשר הרבני עבור העסק. כשהגעתי לרבנות הם אמרו לי, יש לנו תנאים, והתנאים לעסק מתחיל הם, בוא נגיד, לא רק לא הגיוניים, בלתי אפשריים. בתור בן אדם שהמסגרת שלו היא מסורתית, באים ואומרים לו, מבחינתנו אתה פסול, אתה לא כשר, זה פוגע קודם כל בי כבן אדם. הרבנות התנתה את מתן ההכשר מטעמה במגוון דרישות. ויש לך שתי אפשרויות. או לתת לנו מפתח לבית, ואנחנו ניכנס בזמן שאת עובדת, כלומר את תעבדי בזמן שאנחנו נהיה, או לבנות מבנה מחוץ לבית שאין לו קיר במקביל לבית, כניסה שתהיה נפרדת, שהמפתח יהיה אצל המשגיח, שאת תעבדי רק כשהוא יגיע. אם אני אקח את כל התנאים האלה, סביר להניח שאני לא יעבוד. בתגובה לפנייה למועצה הדתית של העיר שדרות, פירט מזכיר המועצה, הרב מיכאל אפללו, את הדרישות בהן עסק המופעל בבית פרטי צריך לעמוד לשם קבלת ההכשר. עסק שבית פרטי, אי אפשר לתת כשרות עסק בבית פרטי, זה הנוהל של הרבנות הראשית. אי אפשר לשלוט בכשרות, אם זה בבית פרטי, אין שליטה על הענק. ואז הוא אמר לי, אוקיי, אז את מוכנה לתת לי מפתח הביתה כדי שאני אבוא ויראה שאת לא עובד בשבת? ואז הוא אמר, כאילו, אז רגע, אז אתה עובד בשבת? אז... לשאלת ההבדל במהות הבדיקה בין עסק בבית פרטי לבין עסק המופעל במבנה מיוחד, יש ניתוק בין הבית לבין העסק. לבנות מבנה שהוא מחוץ לבית, שבוא נגיד בסדר גודל של 30,000 שקל, לעסק שעוד לא הריץ את עצמו, נראה לי שזה לא הגיוני. אין דבר כזה. כאילו אם אני אתחיל מהלוואות כבר הפסדתי, אז אין לי טעם לפתוח את העסק. ציבור שומרי הכשרות נעזר בין היתר באתרי אינטרנט למציאת עסקים בעלי תעודות כשרות. פשוט הם כתבו איזה עסקים כן קיבלו הכשר, איפה כדאי, איפה אפשר לקנות. ולא יודעת, וזה כאילו לשים עליך איזשהו עוד קין כזה של פה לא. הקושי בקבלת ההכשר מצמצם את נתח השוק אליו פונה העסק באופן הפוגע בהכנסותיו. בן אדם שלא מכיר אותי וחובש כיפה אז הוא לא יבוא לקנות אצלי כי אם הרבנות אמרה שזה לא כשר אז זה לא כשר. סוגרים את המפעל, בואי נלך הביתה, זה לא משתלם, לא משתלם, לא משתלם. ברגע שבן אדם בודק קודם מי אני ואחר כך את התעודת כשרות שלי, זה הופך אותו לבן אדם יותר דתי מבן אדם שאמר לי קודם יש לך תעודת כשרות אז אוקיי, אז מי את? אז כאילו זה נותן לך סדר עדיפויות של דת לעומת בן אדם.